מי כאן היה בהודו? לא, הייתי. שחר היה בהודו? רק שחר? הייתי אמור להיות בהודו, אבל עשיתי רק את החיסונים. חשבתם פעם איך זה לרקוד הודו? לא. מה, איך? אני רוצה להציג בפניכם שתי רקדניות מאוד מאוד מוכשרות בריקודים הודיים. כן? אז קבלו בהרבה מחיאות כפיים את הרקדניות יעל טל ומעיין זעפרני. אני לא חושב שהם מהודו. נמסטה. נמסטה, נמסטה, שלום, ברוכות הבאות. תודה. איזה יופי. אני, כמה שאלות קטנות, כי לא כל יום באות הודיות לאולפן. יש לכם פרה? שלכם? כן. ואתם לוקחות אותה איתכם לאירועים משפחתיים? היא פה בחוץ. הפרה בחוץ? עושה ככה? כן. הנה הפרה. אה, ככה הפרה? כן. הפרה, חברים. אבל זה כמו מטל. זה הסימן של התוכנית עכשיו. כן, זה יו, כזה גם. טוב, נדאר עם השטויות, אתם תדגימו לנו את הריקוד ההודי שלכם, המסורתי, נכון? כן. בואו נראה בבקשה. כן, בדיוק. וואו, ריקוד הודי בישראל, פעם ראשונה בטלוויזיה, אל תשכחו איפה ראיתם את זה. טל, יוסי ויעקב, בואו לרקוד. קבוצה טובה. קבוצה, הקבוצה... שלום לכם, כל הכבוד. מה שיקרה עכשיו זה שהם יעקבו אחרי התנועות שלכם, וכשישמע הצליל המסורתי שלנו, אתם מתחלפים עם כיוון השעון ועוקבים אחרי מי שמקדימה. בסדר? זה בשבילכם? בבקשה. אתם מוכנים, חברים? תנסו לעקוב באדיקות. בבקשה. איזה יופי, עשית ממש. זה היה הודי. הם נורא צחקו מהריקוד ההודי של טל. בצדק, בצדק. הם כאילו עשו חוצרו, כן. הם צוחקות היום וכולם מסוגו ביום שישי בטלוויזיה. אוח, הנה, אבוקה. מרשים מאוד, מרשים מאוד. אני מאוד מודה ליעל טל ולמעיין זעפרני. הצלחתי. תודה רבה. ריקוד הודי בישראל. תודה רבה.